בתיאטרון הבימה מוצגת בימים אלה הצגה חדשה, ונדי ופיטר, שמגלמת את סיפורו של הילד הנצחי פיטר פן, ומיועדת למבוגרים. הכתבה של איתי חוכמה. את הסיפור על הילד שמסרב להתבגר פיטר פן שכתב ג'יימס מתיו ברי כולם מכירים. כעת עולה על בימת התיאטרון הבימה המחזה ונדי ופיטר, הפונה דווקא למבוגרים, בבימויו ועיבודו של תום ווליניץ. בהצגה שלנו אין את ההרפתקאות עם אדומי האור וליליאנה מרה בסלע הגולגולת. אין את זה שם. הכל מתמקד במערכות היחסים. חלק מהאתגר שלנו בכל הסיפור הזה, ומה שמפחיד כל פעם מחדש, ופתאום מגיע פיטר פן, ופתאום מגיע הוק. איך בן אדם מבוגר אוכל את זה שיש לו קפטן הוק מול הפנים, שמאיים עליו עם חרב, שניגש אליו עם הכרס, והוא מת על זה שיש מולו עכשיו את קפטן הוק שהוא זוכר בתור ילד, והוא פתאום אתה רואה אנשים מבוגרים מפחדים, ומתכווצים אחורה, וצוחקים, ובוכים, ומתמסרים לדבר הכי מינימליסטי. אני כל פעם יושב בקהל ואני מת מפחד, אם הקהל יסכים להיכנס. במחזה חמש דמויות בלבד, המגוללות את סיפורו של פיטר פן. את דמויות המחזה מגלמים שחקנים הלומדים בבית הספר לאומנויות הבמה של סמינר הקיבוצים, ובהם גיא זך, המגלם את פיטר, גילי בית הלחמי, את ונדי, וסגית טל בתפקיד קפטן הוק. הוק עדיין, מה שנשאר זה אולי קצת ג'נטלמניות שלו, משהו באמת בוגר הזה, נראה אדם משכיל שבחר באיזו דרך שלכאורה נראית לנו קצת מוזרה, ועם זאת כולנו קצת פיראטים בהיבט של הלכנו עם החיים שלנו לאיזה מקום ששום שלב לא באמת רצינו. המחזה ונדי ופיטר בעיבודו ובביומו של תום ווליניץ יוצג באולם 4 בתיאטרון הבימה ביום שני. תודה לאיתי חוכמה, והערב